Natalie Schneider. I'm a Swiss mountain bike racer. I am 30 years old and I race for the team Rose Boschani Fueled by Ultrasport. I am really impressed with how many really awesome trails Israel has. How different the landscape, like the big variety of terrain. And we were riding in the north and we were saying, oh, this is like Tuscany. בוקר טוב רוכבים, בשעה טובה קיבלתם את מה שציינתם בעבורו לפני 3 חודשים, שזה מזג אוויר שמשי באמצע פברואר. עושה רושם שהולך להיות אך ורק יותר חם היום. And now we're here in the desert and it's so impressive. Really impressive. היא צודקת נטלי שניידר, היום ב-EWS ובעברה ב-XCO, אלופת שוויץ, אלופת אירופה עד גיל 23 ועוד. עכשיו אנחנו במדבר, וזה ממש מרשים. הדברים של הרוכבת השוויצרית מהדהדים. אתם רואים את הסרטים שלנו במגזין בייק פאנל, קוראים על החוויות ושואלים את עצמכם איך זה יכול להיות שאין פה כבר מאות אירופאים שמגיעים לרכוב בישראל. הסמרתון הוא היעד האולטימטיבי עבור תיירות אופניים לישראל, אבל כדי שיתממש ככזה, יש כריכים היום. צריך לפתור לא מעט אתגרים מדיניים, כלכליים וארגוניים, וצריך גוף עסקי חזק שידע להגיע אל האירופאים, לפתור להם את כל ההגעה והחששות מקצה לקצה. אבל עזבו אירופאים, איפה אתה היית הרוכב הישראלי? למה רק קצת יותר מ-200 איש מבינים עד כמה כיפי ומוצלח האירוע הזה, שבו לא כל מסיים הוא מנצח, אבל כל מסיים נהנה מכל רגע? היום השני וחצי בסמרתון. השרירים מורגשים, השפשופים קצת מציקים, אבל המסלולים המדהימים והסינגלים הרבים והזורמים שסומנו בצורה מדהימה, קלה ומרגיעה, מפצים על כל הקושי. סמרתון הוא לא אפיק ישראל ברמת המצוינות הארגונית. זו הפקה אינטימית יותר ובעלת פחות משאבים, אבל זה אירוע שמתאים במיוחד לכניסה ראשונה של רוכבים לאפיק רב יומי, ואפשר להגיע אליו כאל טיול מדברי מקסים. בשנה הבאה, בפברואר, שמרו סופש ארוך אחד לסמרתון. לא תצטערו על כך.